כולם נמצאים באינטרנט. כן. רוב היום אנחנו בעבודות, בבתים, ובעצם בקושי מכירים אפילו את השכנים שלנו, בעוד שבאינטרנט אנחנו יכולים להגיע למיליוני אנשים. כל התחום הזה של מדיה חברתית ורשתות חברתיות, האמת שזה משהו שאני יודעת שקיים כבר הרבה זמן, אבל נחשפתי עליו ממש בכמה חודשים האחרונים. זה עשה לי פשוט הבדל משמעותי בעסק. אם זה כמויות של חברים שנוספו לי בכל פלטפורמה, רשת חברתית שאני נמצאת בה. אם זה השימוש בפלטפורמות האלה עם רשימות תפוצה ואנשים שמקבלים ממני מאמרים ואי-בוקים ודיסקים. פתאום נהיו יחסים דרך האינטרנט, פתאום אנשים יודעים מי אני. פתאום אנשים קוראים אותי. אני רואה את זה גם כשזה לא עובד, כשאני שולחת נגיד אימייל, רשימת תפוצה ומשהו בקישורים לא עובדים, אני בשוק, פתאום האימייל שלי מלא באיזה 70 ומשהו, 80, ואני אומרת, וואלה, אנשים באמת קוראים? אנשים קוראים וזה מעניין להם, ומהר תשלחי שזה יעבוד. אז יש ממש חיים אחרים. פתאום אני סלב. היום התחלנו את תוכנית הכסף, כן. שעשינו את, בוא נגיד ש80% מהשיווק שלה עשינו באינטרנט. כן. לא עשיתי ערב מבוא ולא שום דבר מהדברים שהיה נהוג לעשות פעם. הגעתי בבוקר, 54 אנשים, אלונה, איזה... אני משתמשת בטוויטר, אני משתמשת, יש לי בלוג כמובן, יש את האתר שלי, דה מרקר, פייסבוק, ועוד היד נטויה. אני לקחתי חברה, אני לא, אמרתי לך, אני חדשה בזה. אני לקחתי חברה שתכוון אותי, תסייע לי, תראה לי מה ואיך, פינס 140. וזהו, מה שלא יודעים, יש אנשים שיכולים לעשות את זה בשבילך, ללמד אותך עליהם, פשוט, כמו שאני מלמדת אחרים דברים שהם לא יודעים, נורא פשוט. מעולה. בכל תחום.